היי מנחם, רוצה לטעום מהבית רש א' קוף שלי? כולם עוצרים אליי, מערערים עליי, האדם הנאור נאמר עליי. כשפרשתי אמרו איזה דיקטטור הוא היה, על מי נחשב סביר יותר, הם מתחילים קטטה, רטטה. נדחף בכל החורים, בכל העתירות וגם בבגצים, דיונים חוזרים בהרכבים מורחבים, ומתערב לח"כים בכל החוקים פרסומים. אני סופר בקיי אפרופים, אני כותב בפי, הכל שפיט, רק ביקורת שיפוטית, מכניס תום לב, עיתון גיב ושיט, הכל שפיט. ההגדרה של אקטיביסט, אחד שלא יודע מה דפק כאקטיביסט, הכל שפיט. לא באמת אכפת לי מהנציגות כיתה או ממכם, אבל אני פשוט צריך שורה לקורות חיים, אז תבחרו בי. תשמע אחי, אני חייב לעוף. אם יעבור הדף תרשום אותי, וכשאני לא אהיה, אני לא ארשום אותך. היי מישהי שלא דיברתי איתה אף פעם, את מעלה את הסיכומים שלך בפייסבוק, נכון? אני אעבור את מועד א' ואז אולי. יואו, כמה שטויות, שיהיה כבר איזה מוזיקה איכותית. היי יואו חווה, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה? פשיטה. אוקיי, שים גיטרות. בורר זיו, בן דור ארייבוש, ורייך בוי, יוי. אף פעם לא ראיתי עוד סיכום כזה, אחת כמוך בטח שומעת את זה הרבה. ואין מצב אני כותב הכל לבד, לא באתי לשיעור אפילו פעם אחת. אני מרגיש שאת יודעת בדיוק מה את עושה כשאת עורכת גם מחזר של השנה שאת כאילו לא בכוונה, איך את לוקחת מצטיינת כמו עצר כאילו לא בכוונה, והפקולטה מסביבך התעוררה. תמיד כולם קראו לך הזהב של השכונה, אבל היום שאני בכל הפקולטה תגידו מי הכי יפה בכל העיר? עונים לי היא הכי יפה שאני מכיר. אוקיי, כל מבחן את מגיעה לפה כמו מיטיב, את מביאה מתוק, ואם תתני לזה לקרות הלילה זה אני ואת והמחשבות. רק אני ואת והמחשבות. אין מצב. היי מנחם, guess who's back? שלחת לי רשימת קריאה, את הכל קראתי, שאלת על הקייס כמה שאלות, אבל אני לא ידעתי, איכשהו חשבת שנדע, עם הרואת חשבונות בנידה, במקום שאלה סבירה, שאלת מי המנקה של החברה. חפש אותי בליבזון, הותקלתי קודם כי אני בליבזון, חוגג כי עוד מעט נגמר הליבזון, בוא חנבט הכל שיעור בליבזון.